השבוע כולנו עקבנו אחרי החדשות, דבוקים למסך, באתרי האינטרנט, בקבוצות וואטסאפ והסושל מדיה. היה משפט שחזר על עצמו לא פעם ולא פעמיים, בעיקר בקבוצות היהודיות, עם ישראל חי. המשפט הזה הוא בא בהקשר לחסד העצום שראינו בימים האחרונים. ראינו הירתמות מדהימה של שלוחי חב"ד באוקראינה למען קהילתם, עד כדי מסירות נפש. ראינו עזרה ברומניה, במולדובה, בפולין, הקהילות היהודיות עזרו למאות אלפי הפליטים שחצו את הגבול, ונותרו ללא כלום. ראינו את עם ישראל במלוא תפארתו, כשמיליונים של דולרים נאספו בקמפיינים. עשרות עצרות של תפילה הורגנו בכל העולם. והכל מתוך דאגה, אכפתיות, נתינת כתף וערבות הדדית. אכן, עם ישראל חי, אין ספק. המשפט הזה הוא לא סתם קלישאה. כי כשיודעים לתת, זה סימן הכי נכון ואמיתי שאנחנו חיים. בישראל ישנם שני ימות, יש ים כנרת ויש ים המלח. והמקור של שניהם הוא אותו מקור, נהר הירדן. ונשאלת השאלה, מה גורם להבדל הגדול בין שני הימות האלו? מדוע הכנרת מימיו מתוקים ומלא בחיים, דגים וצמחייה? ולעומת זאת, בים המלח אין שום חיים. באנגלית הוא נקרא Dead Sea, ים המוות. הרי שניהם, גם ים המלח וגם הכנרת, מקבלים את המים שלהם אותו מקור. אז מדוע הכנרת מלאה בחיים וים המלח מלא במוות? גמרא מציעה הסבר. הכנרת מקבלת את מימי הירדן, אך לא שומרת אותם לעצמה. המים שמגיעים לכנרת מהגולן ממשיכים דרך נהר הירדן עד לים המלח. זאת אומרת שהכנרת מקבלת מים, אבל גם נותנת מים. ולכן הכנרת זה ים החיים. כי מי שיודע לתת ולא רק לקבל הוא חי. אבל ים המלח רק מקבל, הוא לא נותן הלאה. הוא לא מוציא אף טיפת מים אחת. כל המים שמוזרמים אליו נשארים אצלו שם. שם נגמר נהר הירדן. ולכן הוא נקרא ים המוות, Dead Sea. כי מי שלא נותן, הוא מת. אז עם ישראל חי שראינו השבוע, זה כל כך נכון. ראינו במו עינינו מה זה נתינה. בשבת הקרובה נסיים את ספר שמות, ונקרא בקול חזק חזק ונתחזק. כי אנחנו חזקים כשאנחנו מחזקים אחרים. שבת שלום.